ערב טוב, קהילת קיבוץ מגידו. הערב אנו מציינים 76 שנים להקמתה של מדינת ישראל האהובה. מדינה צעירה עם היסטוריה ארוכת שנים, למודת קרבות והישגים. השנה יותר מתמיד, לאחר יומיים קשים במיוחד, מלא עצב, צער ואבל על אלפים שהצטרפו למשפחות השכול, תחושת הביחד שלנו חזקה מתמיד. שנה זו הזכירה לנו ביתר סט שאנו חיים על חרבנו, אך אנו מבינים את גודל השעה ואת חשיבות אחדותנו כעם על מנת להבטיח את המשך קיומה של מדינת ישראל. היום עם ישראל בארץ ובתפוצות הרכין ראש וביקש לתת חיבוק למשפחות השכולות, להורים, לאחים, לבני המשפחה, לחברים, לשכנים, לעמיתים, לחברים לספסל הלימודים ולעוד רבים אחרים שכואבים היום ובכל יום אובדן של מישהו קרוב ואהוב שכבר לא יחזור. ליבנו שבור ומתקשה להכיל את האסון הגדול שחווינו בשבעת החודשים האחרונים. במשך שבעה עשורים מסרו בנינו ובנותינו את נפשם על הגנת המדינה וביטחונה, אך בשבעה באוקטובר קמנו למציאות חדשה. למלחמה אחרת שסופה עוד לא ידוע. בכל יום אנו חושבים על 132 החטופים והחטופות ומבקשים להשיבם ארצה אל משפחותיהן הדואגות. בכל יום אנו מצרים על 100,000 מפונים שאינם יכולים לשוב לבתיהם. מעל שבעה חודשים בני משפחתנו מגויסים ומשרתים בסדיר, בקבע ובמילואים כדי להבטיח את ביטחוננו. אך למרות הכל, גם בתקופה מטלטלת כל כך, אנו יודעים שעוד לא עבדה התקווה. היום, לצד הכאב הגדול, אנו בוחרים בחיים. אנו בוחרים להמשיך לחיות את החיים ולמצות כל יום עד תום לזכר כל אלו שלא ישובו. עלינו לזכור ולהזכיר לכולם את הזכות לחיות כעם חופשי בארצנו, ונמשיך להילחם על הזכות הזו. אנו חיים במדינה דמוקרטית שבה מותר לנו לא להסכים אלו עם אלו ולצאת ולהפגין על כך, תוך כדי שאנו מביעים עמדותינו ברגישות ולא בהתלהמות. גם בחודשים קשים ביותר שאנו ממשיכים לפתח, רעיונות, לנצח בתחרויות בינלאומיות, ליצור מוזיקה, מחול ואומנות ולקדם עסקים חובקי עולם. עם ישראל הוכיח את חוסנו דווקא בשנה הקשה הזו, בחיבוק החם של חיילי צה"ל, בתמיכה ובסיוע, בבישולים, בתרומות, בהכנסת אורחים ובהושטת יד, ובידיעה שאסור לנו להשאיר אף אחד לבד. העשייה החברתית והקהילתית מרגשת בכל רחבי הארץ וגם בקהילה שלנו, הקהילה הקטנה והחמה, ובה אנו מרגישים את המעטפת המדהימה שמחזקת אותנו ונותנת אוויר לנשימה. בתחושת שייכות חזקה לקהילה אליה אנו משתייכים, באהבה אדירה למדינה שלנו ובתחושת גאווה גדולה בעם הנפלא שלנו, אני נרגש מהמעמד ומתכבד לפתוח את חגיגות יום העצמאות ה-76 של מדינת ישראל. עם ישראל חי. להנפת הדגל ולשירת ההמנון הקהל מתבקש לעמוד. תודה.
על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. מתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, קרא בן גוריון לפני 76 שנה. מילים שמקבלות משמעות נוספת בשנה כמו זו שאנו עוברים, שגורמת לנו לעצור ולהיזכר עד כמה הזכות ההיסטורית והטבעית דורשת עדיין ערנות, צניעות, התמדה. בשנת ה-76 למדינת ישראל, קיבוץ מגידו, הבית של כולנו, הוא אי של שקט. השער הצהוב שלנו, אולי הסממן הכי מובהק של הטרגדיה של קיבוצים, קהילות ומדינה שלמה, מסמל פה אצלנו את החוסן, ההתעשתות והגבורה היומיומית שהיא כל כך אמיתית. מאחורי השער הצהוב שלנו נמצאת קהילה מופלאה ויפה שנרתמה לשמור לא רק על הבית, אלא על המדינה כולה. קהילה שיודעת לעזור לאחר, קהילה שמתגייסת למשימות לאומיות, קהילה שלמדה לשמור על עצמה בעצמה, קהילה ששוקדת על גישור פערים, יישור מחלוקות, ובעיקר קהילה שעושה כל מה שרק יכולה כדי לייצר עתיד טוב יותר בבית ומחוץ אלו. זוהי קהילה רב גילאית רב גונית, בה נוצרת באופן טבעי חברויות עמוקות בגני הילדים, בין ילדים לתושבים חדשים, לנכדים דור רביעי בקיבוץ. חברויות שמגדירות יותר מהכל את העתיד המשותף והשוויוני שמחובתנו לשמר ולמסד בקיבוץ מגידו. עתיד שיצרנו פה בשבילים, ברכיבות, בשמירות, בהקפצות, בישיבות, בהתנדבויות, בבריכה ואפילו באיסוף הכיסאות וחיסול המסיבות. בשנת ה-76 מדינת ישראל, קיבוץ מגידו הוא חזק מאי פעם. עם מעל 1,000 תושבים ותוכניות התרחבות שקורמות אור וגידים. 250 משקי בית, 50 ילדי גנים, 120 חניכים וחניכות בבתי צבר, הדס ואספרגוס, 160 נערות ונערים בכיתה ז' עד י' ב', ועדות פעילות ויצרניות בתחום חינוך, תרבות, ביטחון, ספורט, ותיקים, הסכמות, טאבה, סילוק, כספים, צעירים ועוד ועוד. מתוך החברויות והעשייה המשותפת ומתוך הכרת הטוב והמיוחד שנוצר פה, אנחנו מסתכלים עכשיו קדימה עם ראש מורם, בחוזק, בעוצמה, בענווה אל העתיד. אומרים תודה על מה שיש, מתגאים במה שהשגנו והגשמנו יחד, וממשיכים לחזק אחד את השני בדרך שאינה נגמרת. כיחידים וכקהילה, אנו מייחלים לשובם של החטופים במהרה, כמהים לביטחון, ומחכים לחיילינו שיחזרו הביתה בשלום, כי זו זכותנו הטבעית האמיתית. חג עצמאות שקט, קיבוץ מגידו. אני רוצה להתנצל על אהבת אדם, כי אין עוד מדינה כזאת, אין שנייה לה בעולם. פוגשת בלי סוף אנשים טובים עם עיניים יוצצות. אנחנו ננצל רק אם נשאר חזקים ביחד. הגענו ממקום אחר, יש למה להשוות. זרים נותנים לך את הלב לתמורה לי מתנות. אני לא מוותרת על הארץ שלי, לא עוברת לברלין. אנחנו ננצל רק אם נשאר חזקים ביחד. נחזיק חזק, לא משנה באיזו יד, חזקים ביחד.
תמיד היה פה מאורע, זה בדיוק מה שיפה. כל מבטא זורק אותך, ריחות ילדות אל בקפה. אנשים בנו בלב שלהם, כל בית, כל רחוב. אנחנו ננצל רק אם נשאר חזקים ביחד. נחזיק חזק, לא משנה באיזו יד נרים מאף אחד. להחזיד אותנו עולים בגדד כולם. הלוואי, והיא פסקו מזרח
בעלה של נאווה ואבא של אמיר, אמבל ועדי סיכונה לברכה. מדליק מזורה זאת לכבוד צוות כיתת הכוננות של מגידו. לכבוד עשרות המתנדבים שבחרו לקחת חלק פעיל בהגנה על הקיבוץ ועל הקהילה היקרה. לכבוד שעות ארוכות בתנאים מזג אוויר משתנים, מתוך הבנת חשיבות המשימה ותחושת שליחות. לכבוד אין ספור אימונים כדי להיות מוכנים לכל תרחיש בצורת מיטבית, לעתים גם ללא אמצעים המתאימים. הזכות להיקרא לדגל ולגאווה להיות שייך למגידו ולעם ישראל. זכרין כהן, בת לזאב ושרה זכרין, נשואה לכפיר,
ואימא לעמית, מאיה ויובל. מדליקה משואה זו לכבוד צחי מגידו. לכבוד קבלת החלטות קשות בזמן אמת, בכדי לתת מענה מיטבי בשעת חירום. לכבוד גמישות ורגישות שנדרשים בכדי לתת פתרונות לאתגרים ויצירת חוסן יישובי. לכבוד היכולת לנהל משברים כצוות המחויב לקהילה בהתנדבות מלאה עם נטייה מהלב שעות אינספור. ולכבוד הגאווה להשתייך לקהילת מגידו. אני רב סרן אוסי פלא רעם, ביתם של אפרת והנריקה פלא, נשואה לדניאל ואימא לאופק, משרתת ביחידת הבקרה האזורית 506 כסגנית מפקד הבסיס. מדליקה משואה זו לכל משרתי צה"ל בסדיר ובמילואים, בחובה ובקבע, ולמשרתי כוחות הביטחון כולם. לכבוד המחויבות לשירות המדינה לאורך כל ימות השנה ובמלחמת חרבות ברזל. יום יום אני מסתכלת על חיילינו וקצינינו, ולמרות הלחימה הארוכה והשוחקת, אני רואה בעיניהם את הנחישות וההבנה של משמעות ההגנה על הבית. לכבוד הנכונות להגן על ארצנו באוויר, ביבשה ובים, למען ביטחון האזרחים ולהבטחת עתידנו במדינת ישראל. תודה למשפחות שתומכות מהבית, לא היינו יכולים לעשות את זה בלעדיכם. לכבוד הגאווה להשתייך למגידו ולעם ישראל. אדרי, בת ליפה, ושלמה אהרון, לביאה בעורף, בעת שבעלי מגויס בצו 8 למילואים. ואני, יוסי אדרי, בן לצביה ואבי אדרי, משרת כמפקד גדוד 271, הנדסה קרבית, ומהשביעי לעשירי, לחמתי למשך 5 חודשים בעזה. הורים אוהבים לאגם ואור, מדליקים משואה זו לכבוד המשפחות המגויסות למילואים. לכבוד הבחירה להתייצב ברגע שנקראנו לדגל. לכבוד התמיכה מבית על אף הדאגה, בשל הבנת חשיבות המשימה. לכבוד הצורך להתנתק כמעט באופן מוחלט משגרת חיינו, על מנת להתפנות לשמירה על המולדת ולהגנתה. לכבוד השמירה על שלמות המשפחה, גם בהיעדר חלק כל כך משמעותי בה. היכולת לתת מענה לצרכי הבית בהרכב חסר. לכבוד לילות ארוכים של הוועד, בידיעה שהבית החם מחכה ליחד שלנו. בדאגה גדולה ובאהבה גדולה. ובגאווה להשתייך למגידו ולעם ישראל. Yeah.
אני, ניצן דן חיון, בת לברוניק וציון ובת הזוג של רם חיון ואימא לנועם וארבל האהובים שלנו. מסיימת שירות קבע ארוך ומאתגר כראש ענף נפגעים בצהל. מדליקה משואה זו לכבוד קהילת מגידו, בעלת החיבוק החם והלב הפתוח לחיילי צהל ולכולם. לכבוד תושבי יישובי עזה והמפונים מדרום ומצפון, מעל 7 חודשים, שאיבדו את בתיהם ואת היקרים להם ונאלצו להתחיל מחדש. לכבוד הילדים שנתלשו מחבריהם ומהמסגרות החברתיות ונאלצו להסתגל למציאות חברתית חדשה הרחק מביתם. לכבוד אלה שבזכותם אנו כאן, הנפגעים בגוף ובנפש והמשפחות השכולות שאיבדו את היקר מכל. לכבודם נמשיך את התקווה והקהילתיות. לכבודם נהיה בגב זקוף וראש מורם. לכבודם נהיה בגאווה להשתייך למגידו ולעם ישראל. קבלן עבודות אבל חודש כבר במילואים, עורכת הדיני קמבצי עושה משמרות באוגדה, אחיה איש הייטק בכיר עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה, מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק היא סמגת ביוטה ושומרון, דורון הוא בעל חנות צעצועים עכשיו הוא ממפה בשריון, והמדי שלנו כפרה של הרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה מתאושש בגבורה אחרי שנפצע בלב עזה.
כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש תנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן, הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצמת הגליל כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מכונן שהוא קודם כל מטכליסט. יש לכולם ארון נסתר או ארגז גדול מאופזר, יש פה סט של מדים וגלימת מילואים מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי עם, בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. Yeah.
אותם כלפי השמיים למיצג החטופים. Come on, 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 come on
אגדה וסיפור. עולמי שלי ללא עוד ואיתור, של אתמול שעבר ולתקוות למחר, השבות ועולות למולי. תחתיו נפרסים ברדסים ופרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצועות וחושב בליבו, תהיה עוד דקה והרוח תחות על פניי, הנה עוד דקה יפתח המצנח מעליי, שיפתח עליי, שיפתח בוקר להעיר, חזקה שובות
לנועה רותם כלפון, שבימים כאלה מורכבים לצד בעל במילואים הרימה לנו טקס למופת. תודה נועה, האחת והיחידה. צוות טכני 2024 שעשו פה טקסים מדהימים בשבועות האחרונים, אתם אלופים. תודה לכל העוסקים במלאכה, לרקדנים, לדגלנים, לדוברים. ועכשיו יש לכם תחנות, יש